מערכת מדהימה, אני מטפל בבריכה בעצמי, לא קונה כימיקלים, לא צריך לסחוב מלח, לא סובל מהריח של הכלור כל פעם שאני יוצא מהבריכה. זורק את הרובוט פעם בשבוע, וזהו, trouble free. בעצם המכשירים מטפלים בבריכה בעצמם. מים רכים ומאוד נעימים. אפשר לשתות מהם. גם הכלב שותה מהם. מדברת בעד עצמה. זה כל כך פשוט. האמת שמאז שיש לי את הבריכה הזאת, אני לא מבינה למה לעשות בריכת כלור. אין לזה שום יתרון, לא כלכלי, לא בניקיון, בטח לא בריאותי. בריאותית זה גם מאוד חשוב לנו. חשוב לי כמה שיותר, שהאוכל בבית יהיה טוב, שהמים לשתייה יהיו טובים, וגם המים שאנחנו שוחים בהם. הבריכה הזאת הייתה בעצם בריכה על בסיס כלור, על בסיס מלח, שזה היינו הך. עשינו להסבה, עצרנו את המערכת של הכימיקלים, את המערכת מלח, והתקנו את המיינן שלנו, זה מותקן בחדר המכונות, בתוך ארון בקרה, לא צורך הרבה מקום, ולמעשה מכניסה איונים של כסף ונחושת בתוך המים, שגם הכסף וגם הנחושת הם פועלים נגד פתוגנים, והתוצר הוא גם בעצם פעולה נגד ירוקת, ולכן הנראות של הבריכה היא נראות של בריכה רגילה. המערכת הזאת היא מערכת מאוד ותיקה, שעובדת מעל 20 שנה, יש לה תקינה בארצות הברית, יש לה תקינה באירופה, היא עובדת בהצלחה גם במקומות מוסדיים. במים זה כמו לשחות בטבע, אתה שוחה, אתה יכול לפתוח את העיניים, אין צריבות, חוויה מאוד נעימה. גם אפילו שפיריות ובעלי חיים אחרים שמרגישים שהמים האלה הם מים טובים לשתייה. היופי במערכות האלה זה קודם כל שמאוד נוח להתקין אותן, מאוד פשוטות להפעלה, וגם היעילות של המוצר עצמו. בעצם הבריכה צלולה, נקייה וללא כימיקלים. נעשות בדיקות מעבדה והן יוצאות ברמה של מי שתייה, המים באיכות מאוד מאוד טובה. אפשר לראות שהבריכה נהדרת מבחינה ויזואלית וגם מאוד מאוד נעימה לשחייה. יש לנו בריכה כבר 12 שנים, אבל לפני שנה הרכבנו את המייננת של מים שקטים, ומאז יש לנו מים לגמרי שקטים. נגמרו הצרות עם הבריכה, לפני זה היינו מתעסקים בכלור. לילדים שרפו העיניים ועוד כל מיני מקומות. וזהו, יש לנו שנה של שקט, לא צריך להתעסק עם הבריכה בכלל, אפשר לצלול בעיניים פתוחות, אפשר לשטוף את הפילטר ולהשקות את העצים בגינה. בקיצור, ממש מומלץ. הם הרבה יותר נעימים, הם כמו רקים כאלה, לא יודע להסביר את זה, אבל זה כמו לטבול במעיין, מים טבעיים כאלה. אפס תפעול, אין, פשוט, הכל עובד אוטומטי, אפס תקלות, כבר מעל שנה. הבריכה פשוט מתפעלת את עצמה.